אזרחי ישראל, היום בסמוך לשעה 2 אחרי הצהריים פתחו צבאות מצרים וסוריה בהתקפה נגד ישראל. הסורים והמצרים פתחו בו בזמן בהתקפה בשתי החזיתות ברמת הגולן ובסיני. הם ערכו סדרה של תקיפות מן האוויר בשריונים ובארטילריה בסיני וברמת הגולן. צהל נלחם והודף את ההתקפה. במתח אחד הלכו שני טנקים והפלוגה הייתה גם פלוגה מצומצמת, כך שנשארנו כשישה טנקים. התברר שזה היה סמגד והתברר ש... במלחמת יום הכיפורים איבדה ישראל 2,569 מבניה, כ-7,500 נפצעו. הסורים איבדו כ-4,000 חיילים, והמצרים כ-10,000. גל נוסף היה בשעה 4:30 ובמהלכו הופל מטוס הפנטום. אל גל המטוסים השני נורתה אש מטילי סטרלה SA-7 והוטיל קרקע אוויר נגד מטוסים מנמיכי טוס, נורתה גם אש תותחי נ"מ ונורו גם יריות מנשק קל. מטוס הפנטום נפגע בשעה 4:30. לא ברור כיצד הופל, ככל הנראה לא בטיל SA-7. המטוס התרסק סמוך לכפר הנוצרי מקדושה ממזרח לצידון. המחבלים באזור, פלסטינים ואנשי עם המל, החלו לכוון משם לעבר שני הטייסים שנטשו את המטוס. המרחק בין המחבלים לטייסים היה כקילומטר. הם ירו אש מנשיקה לעבר הטייסים בשעה שאלה היו עדיין באוויר, ובמקביל סגרו לעבר המרחק. זהו מצנחו של הטייס השני. הטייסים צנחו בלב אזור רבוי מחבלים. יש כאן ריכוז מחבלים של הפלסטינים, אנשי ארגונו של ערפאת ומתנגדיו, שהקימו מחנות בפאתי צידון. מדרום זהו אזור בשליטת עם הלשי, ולהם מאות לוחמים. הערב התברר כי ככל הנראה נפל הטייס בידי ארגון עמל. מיד לאחר הפעלת המטוס הוגברה הפעילות האווירית באזור צידון. מעל העיר נראו מטוסים ומסוקים של צה"ל, וברכיבות צידון נעו רכבים ועליהם תותחים נגד מטוסים. באותו הזמן ממש מתנהל מרדף אחרי שני הטייסים. אחד הטייסים שנחת מצא מסתור בצמחייה האבוטה. המשדר שברשותו שידר את מקום הימצאו המדויק. בשעה 18:00 התקרב אל הטייס מסוק תקיפה מסוג קוברה, זהו מסוק שאינו מיועד לחילוץ. הקוברה התקרבה לקרקע, הטייס נאחז במגלשים וכך נע מסוק התקיפה סמוך לקרקע לכיוון הים, כאשר סביבו נמשכת האש. לקוברה גוף צר מאוד, כ-90 סנטימטרים, וקשה לפגוע בה כאשר היא בתנועה מהירה. בשלב מסוים נחת המסוק על הקרקע בחוף הלבנוני, הטייס נקשר אל המגלשים, וכך המשיך המסוק לנוע לאורך החוף עד לגבול ישראל. שם עבר הטייס למסוק אחר, והוא עבר לבית החולים רמב"ם. בבדיקות התברר כי הטייס בריא לחלוטין. במהלך הלילה נמשכו החיפושים אחרי הטייס השני. בשמיים נראו פצצות תאורה ששוגרו על ידי המטוסים המחפשים. באזור נראו גם מסוקים של צה"ל, והיו ידיעות מלבנון שאין להם עימות על כוחות שהונחתו בשטח. מן הקרקע נורתה אש חזקה אל המטוסים והמסוקים. כל הלילה היו ידיעות כאילו נפל הטייס בשבי, ואולם המאמצים לאתרו נמשכו כל העת. אתמול לפנות ערב נראו מחבלים מעטים ליד שברי המטוס. כאמור, עד הערב לא ברור מה גרם לנפילת המטוס. האם היה זה טיל כתף או אש נ"מ מן הקרקע? בכל מקרה, למחבלים הפלסטינים ולאנשי עמל היה זה יום ניצחון. לאחר התקפות רבות באזור צידון, שבהם היו חסרי אונים, הם הצליחו לפגוע ולהפיל מטוס, אולי גם לשבות את אחד הטייסים.
כאמור, ישראל פנתה הערב בתקיפות אל ארגון אמל ודרשה להעביר לידיה את הטייס. אמל הודיע הערב כי הטייס אכן בידיו. ה-16 באוקטובר 1986, מטוס קרב של חיל האוויר יוצא לתקיפה באזור העיר צידון שבלבנון. במהלך הטיסה נאלצו הטייס ישי אבירם והנווט רונה רד לנטוש את המטוס. כוחות החילוץ הישראליים הוזנקו לחלץ את השניים. הטייס חולץ, רונה רד נחטף על ידי לוחמי ארגון אמל שלקחו אותו בשבי. ופתאום בומבה נוראית. אני שומע עוד את רון צועק צה, ומיד כנראה מתעלם. איך קוראים לך? אני נחשון וקסמן. הרמתי את הראש החבר'ה החמאס פה חטפו אותי, הם רוצים לשחרר את האסירים שלהם, אם לא הם יהרגו אותי. זהו, אני מבקש מכם לעשות מה שאתם יכולים בשביל שאני אצא מפה חי. מה אתה רוצים אליהם השלחה? הורים שלי מסתכלים עליי, אני כרגע בסדר. עכשיו אני מקווה לחזור אליכם אם רבין נחליט לשחרר את האסירים שלי. הפנים המיוסרות של נחשון וקסמן שנראו בקלטת ששלחו שוביו החרידו את הישראלים וחיזקו את תחושת האימונים ולימת המציאות. הניסיון הנואש לחלץ את נחשון וקסמן שהוחזק בידי שוביו בכפר ליד רמאללה נכשל. ובתוך מסכת האשמות והצדקות כלפי הפעולה הכושלת הרע פיגוע המוני בלב ליבה של תל אביב. רחוב דיזינגוף, סמוך לכיכר, נראה בבוקר 19 באוקטובר כשדה קרב. פתאום שמעתי פיצוץ, האוטובוס התרומם חצי מטר מעל האדמה, כל הצפנות התפרקו לכיוונים, העשן הגיע ל-6 מטר גובה, והאנשים התחילו לצעוק ולפצוע. 24 ישראלים נהרגו באסון המחריד בקו 5 בתל אביב. מאתמול האצבע של צלפי צהל קלה על ההדק. הנחיות פשוטות, יש לראות בכל אדם חמוש שמתקרב לקבר יוסף. אבל זה לא עוצר את הפלסטינים. שוב, אנשי התנזים מגיעים אמנם במספרים קטנים יותר ויורים אל הקבר מטווח קרוב. היום נמנע צהל מלהפעיל את מסוקי הקרב ששהו כאן כל הזמן באוויר. אמש הוחלפו חיילי משמר הגבול שהיו כאן אתמול נצורים. מכאן, מהר גריזים, צפתה אמש כל צמרת צהל בקרב שהתחולל בקבר יוסף. 5 שעות גבה לאיתו לוחם משמר הגבול מהדחת יוסף עד שמת מפצעיו, כאשר כאן ניהלו מסע ומתן עם ג'יבריל רג'וב על חילוצו. אנחנו ניסינו ללחוץ ככל שאפשר את הפינוי שלו. הסיטואציה הייתה מאוד מאוד מסובכת, ההחלטה ודאי לא קלה, והתוצאה הקשה, כואבת, בוודאי לי. במשמר הגבול טוענים צהל הפקיר פצוע, בצהל משיבים אם היינו עושים חילוץ בכוח, היינו צריכים לכבוש מחצית מהעיר. כשאתה נכנס בכוח, יש מחיר נלווה לאנשים שבקבר ובמשימה, לאנשים המחלצים, לדרך שאתה יוצא, לכל הסיטואציה, זה שיקול מאוד לא פשוט. במציאות שהייתה אתמול, רכבים רכים או קטנים שהיו נוסעים להיכנס פנימה, לא היו מאפשרים את זה. ראש הממשלה הוא מבקר היום לראשונה מאז החל האימות הזה, במפקדת יהודה ושומרון. לקצינים הוא אומר, תפעילו כל כוח שנדרש כדי להגן על החיילים, אבל אל תשברו את כל הכלים. ברק מאמין שזה רק סיבוב אלימות נוסף בדרך להסכם. בשבעה באוקטובר 2000 חטפו מחבלי החיזבאללה את 3 חיילי ההנדסה בני אברהם, עומר סוואד ועדי אביטן בעת שסיירו לאורך גדר המערכת בגזרת ארדוב. בשעות הצהריים יום החטיפה, השביעי לאוקטובר שנת 2000, שמתחיל בשתי פעולות הסחה של החיזבאללה. האחת, הפגנה פלסטינית ליד הגדר בעקבות האינטיפאדה בשטחים. כך מושכים המפגינים הפלסטינים כלי רכב קלים לעבר הגדר. החיילים מתבוננים, זו נראית להם הפגנה בסגנון השטחים לא יותר מזה, אבל כאן מתחילה המלכודת. לא רחוק משם, פעולת הסחה מספר 2,
אנשי החיזבאללה בשגרת מוצב משחקים כדורגל. הם יודעים שצהל צופה בהם ורגיל לכך, אך במהלך המשחק הכדורגל הזה הם מפנים מהדרך החסומה את הסלעים כדי שרכב המילוט שלהם יסתלק במהרה עם החיילים החטופים. והנה הרגע שלפני החטיפה, הג'יפ הלא ממוגן מתקרב, אך החיזבאללה הכין מטען גדול שיתאים לרכב ממוגן. החיזבאללה רוצה את החיילים בחיים, הוא שוקל לבטל את הפעולה, אך ברגע האחרון מחליט להמשיך, למרות שהג'יפ הלא ממוגן מתקרב אל הנקודה. הג'יפ מתקרב אל הפתח בגדר, וכך זה מתחיל. שלום לכם, אנחנו כאן בחדשות ערוץ 2 ממשיכים לעדכן בעקבות ההתפתחויות האחרונות היום ובראשן חטיפתם של שלושה חיילי צהל בתחום הצפון על ידי ארגון החיזבאללה. הודעה נמסרה למשפחות. החטיפה הזו הראה במהלך קרב טנקים בין החיזבאללה לבין כוחות צהל בגזרת. אנחנו ממשיכים במשדר חדשות רצוף. החיזבאללה חטף שלושה חיילי צהל באזור ארדוב. צהל מנהל מרדף. החיילים שנחטפו הם סמל ראשון עומר חוויד מהכפר חלמת, סמל ראשון בנימין אברהם מבני ברק וסמל עדי אביטן מטבריה. בתוך בניין המשטרה הפלסטינית ברמאללה, כאן ממש מאחורי גבו של השוטר הפלסטיני, נרצחו שני חיילי צהל. אפשר לראות את הספסוף מחלה את זעמו בשני החיילים שמוטלים שם על הרצפה. לא ברור אם השוטרים הפלסטינים ניסו בכלל למנוע את הלינץ'. הם היו שני נהגים בשירות מילואים, יצאו אתמול בערב לחופשת שבת, והבוקר בדרך לבסיס טעו בדרך. ליד גבעת זאב, במקום להמשיך לכביש עוקף רמאללה, פנו לכיוון בטוניה. מחסום של צהל לא עצר אותם, אולי סבר שהם בדרכם למחנה אופר הסמוך. הם המשיכו לכיוון השטח הפלסטיני, שם נעצרו על ידי מחסום פלסטיני. שוטרי המחסום הורידו את השניים ממכוניתם שהוצתה אחר כך, ולקחו אותם בכוח לבניין המשטרה הפלסטינית במרכז רמאללה. תוך דקות צבעו מאות פלסטינים על המבנה, ובחלוף זמן קצר הם הצליחו לחדור פנימה ופשוט לרצוח את החיילים. גופתו של אחד החיילים הוצתה, רק אז התעשתו השוטרים הפלסטינים ולקחו את גופתו של החייל ואת החייל השני שעדיין נשם והעבירו אותם למשרד הקישור האזורי. שם נקבע מותו גם של החייל השני. ושוב הנה התמונות האלה, שימו לב למה שקורה שם בתוך החדר. החיילים היו במשמורת של המשטרה הפלסטינית, אבל לא נראה שנעשה מאמץ כלשהו להגן עליה. הבוקר, זמן קצר לאחר השעה 7, ממהרים כוחות של המשטרה ומשמר הגבול להקיף את מלון היאט בירושלים ולסגור את מבואותיו ודלתותיו. הידיעה על ההתנגשות בחייו של השר רחבעם זאבי מקדע את תחילתה של החקירה באנשים ששהו באותה עת במלון. גם אם המתנקש או המתנקשים כבר נמלטו מן המלון, החוקרים לא יכלו להימנע מלבדוק אפשרות של שיתוף פעולה בינם לבין העובדים במלון, רובם ערבים ממזרח ירושלים. למין השעה 7 אין יוצא ואין בא, החקירה כרגע מתנהלת, אנחנו נבדוק את כל העובדים ואת כל האורחים ששהו במלון. שגרת היום האחרון בחייו של השר רחבעם זאבי החלה בארוחת בוקר משותפת עם רעייתו יעל. על פי השמועה, הסב זאבי את שימת ליבה של רעייתו לאדם שלא חדל מלנעוץ בו מבטים. אחר כך עלה בגפו לחדרו, שם ליד החדר הפתיע אותו המתנקש וירה בו שלוש יריות. תייר באחד החדרים הסמוכים, שמע חבטה ויצא למסדרון. So I went to the door, opened the door. And there, of course, he was already shot. He was laying there, and she was over him, screaming. צוות חקירה גדול במיוחד חוקר את הרצח, ובו משטרת מחוז ירושלים והשבק. לרצח לא היו עדי ראייה או שמיעה, אבל על פי רמת הפעילות המשטרתית באזור המלון ובירושלים כולה, אפשר להניח שהחוקרים אולי מחזיקים מקצה חוט. 2:15 בצהריים, שבת, מסעדת מקסים בכניסה הדרומית לחיפה, מלאה סועדים. מחבלת מתאבדת נכנסת פנימה ומפוצצת את עצמה במרכז המסעדה.
מעוצמת הפיצוץ נהרגו במקום 15 בני אדם, בהם ילדים ופעוט בן חודשיים. ארבעה פצועים מתו מאוחר יותר בבתי החולים. כוחות הביטחון וההצלה הגיעו במהירות למקום ופינו את הפצועים לבתי החולים בעיר. המחזה היה בהחלט קשה, מסעדה מלאה, שבת בצהריים, מסעדה מוכרת. למרות הסגר המלא על השטחים הצליחה מחבלת להגיע למסעדה. ככל הנראה מדובר במחבלת השייכת לארגון הג'יהאד האיסלאמי. היא נסעה על גופה מטען של 7-8 קילוגרמים, ובו ברגים וכדוריות מתכת. המטען הקטן יחסית הסב נזק עצום, במקום היה מאבטח, ובכל זאת הצליחה מחבלת להיכנס למרכז המסעדה. במשטרה אומרים כי לא הייתה התראה ממוקדת על העיר חיפה. לא היה לנו התראה ממוקדת, לא על מסעדה ולא דווקא על העיר חיפה. היום זה פיגוע שלא הצליחו למנוע אותו, פיגוע שחדר את כל המעגלים מתוך היוש כנראה עד לכאן, וכרגע אנחנו בשלב של טיפול בזירה. מסעדת מקסים פופולרית מאוד בחיפה ומנהליה ערבים ויהודים. המסעדה הייתה סמל לדו-קיום. ערב בחדשות, 26 הרוגים נמנו עד כה במתקפת הטרור במצרים, רובם ישראלים. רק מקצת הגופות זוהו, בין ההרוגים גם ילדים. יש לנו בעיות זיהוי קשות, גם בעקבות המצב של ההרס, גם בעקבות מצב הגופות בעקבות הפיצוץ. מאמץ דרמטי לחלץ פצועה קשה מבין ההריסות הסתיים במותה. כך נשמעה ההודעה הראשונה על הפיגוע. תשמעי, אני אמנם בהינטון טאבה, אבל היה פה פיצוץ נוראי. בהינטון טאבה? כן, במלון עצמו. ראש השב"כ האשים את השרים, זלזלתם בהתראות שלנו, לכן הציבור התעלם. הערב בחדשות, מתקפת הטרור בסיני, עד כה נמנו 33 הרוגים, בהם 27 ישראלים. רק ארון הבגדים נותר. 48 שעות אחרי, חשש שמתחת להריסות מלון הילטון טאבה נמצאות עוד גופות רבות. אנחנו בכוונה שומחים את הקיר הזה אחרי זה למטה, אז הכל יהיה עליון. במצרים בטוחים שהמחבלים הגיעו מחוץ למדינה, אבל במקביל עצרו עשרות בדואים לחקירה. ישראל מצטרפת לחקירה. ראש השבק אבי דיכטר הגיע לצפות מקרוב בהריסות. בין ההרוגים, מיכל אלכסנדר, מזכירתו של מזכיר הממשלה. אנחנו לא יכולים לדבר עליה כשהייתה. שלנו היא מיכל. הטרגדיה של משפחת ניב, האם ושני הבנים נהרגו בפיגוע, האב והתאומות נפצעו וניצלו. פר נכנס למפעל קבוצת אלון למחזור אחד החשמלאים המועסקים בו, אשרף נעלווה, בן 23 מהכפר שווייקה, שלא היה בעבודה כבר כמה שבועות. הוא נכנס בקלות עם היתר העבודה שלו במפעל, בתיקו היה תת מקלע מאולתר. הבוש כל כך היה אומר להם שהדלת שלו פתוחה, הכל בעיה, הכל צרה, תמיד שיבואו אליו. הוא כל כך היה איתם ועזר להם ותמך בהם, שקשה להאמין שאחד מתוך האנשים האלה בא ועשה את זה. קשה לי פשוט להאמין. המחבל עלה לקומה השנייה, קומת ההנהלה במפעל, כדי לטפל בתקלת חשמל. שם איתר את קורבנותיו. הוא ירד בחזרה ולקח מהמחסנאי במפעל הזיכונים ואת תיקו עם הנשק, שב לקומת המשרדים ונכנס לחדרה של קים לבנגרונד יחזקאל, קפט אותה בזיכונים וירה בה למוות. אז זיו חג'בי, עובד אחר במפעל, הלך לכיוון המחבל, וזה ירה והרג גם אותו. בהגעתנו למקום ראינו שני נפגעים מחוסרי הכרה, ללא דופק וללא נשימה. אחרי רצח קים וזיו רצה למשרד עובדת בת 54 מחדרון אחר כדי לברר מה קרה. המחבל ירה בה בביטנה ופצע אותה בינוני. היא בהכרה, היא משוחחת, אין סכנה לחיה, אנחנו מעריכים שתהיה מאושפזת מספר ימים. אז החל המחבל עובד המפעל להימלט מן המשרד העמוס ונתקל בעובד רביעי שניסה הפעם להשיב אש. בסוף כדי בריחה ראיתי אותו רץ במהירות לכיוון אחד הרחובות, ירה לכיוון שלי, הספקתי תוך כדי, ממש זה היה פית שנייה, הספקתי לראות כדור אחד לכיוון שלו והוא נעלם מהעין. לבסוף המחבל הצליח לברוח. כעבור דקות היו במקום צוותי מגן דוד אדום ופרמדיקים מתנדבים שקבעו את מותם של קים לבנגרונד יחזקאל, בת 28 מראש העין, וזיו חג'בי, בן 34 מראשון לציון. היא עובר פה כל בוקר, רואה את קים עם היופי שלה והחיוך שלה, זה נותן לי את כל היום. לעומת זה זיו, רואה חשבון, מדופלם, איזה איש יקר. מיוחד, בבוקר הזה, לפני כ-20 דקות, התראות צבע אדום ברחבי הארץ. בוקר יום שבת, בוקר שמחת תורה, 6:30 בבוקר, מטחי רקטות כבדים לעבר מרכז הארץ.
ודרומה וחשש לאירועים ביטחוניים נוספים. אנחנו בודקים כרגע דיווחים על חשש לחדירה באמצעות מצנחים באזור הדרום. אנחנו כבר בערך שעה מאז שהחלו המטחים יכולים כבר לצערנו לדווח על ארוגה, אישה כבת 70 בגדרות. כרגע נראה שאנחנו נמצאים בהסלמה משמעותית מאוד. דובר צהל מבקש מתושבי העוטף לא לצאת מהבית. תושבים מדווחים שהם רואים חוליות חמושות של מחבלים מסתובבים מחוץ לבתים ובאזורים האלה חמושים עם נשקים. נפילה ביבנה, נפילה באשקלון, נפילה בראשון לציון וברמלה. זה אולי אחד האירועים הקשים שאנחנו זוכרים. קיבלתי גם הודעות מחברים שנמצאים פה ביישובי עמודי הגדר, שממש מספרים שהם נמצאים בבתים ושומעים קולות בערבית מהחצרות שלהם. קשה מאוד אפילו לדווח את זה, אני לא מאמין גם שאנחנו מדווחים את הדברים האלה. חוליות של מחבלים שהצליחו לחדור לתוך שטח ישראל, כי הם דוהרים גם על אופנועים, גם על כלי רכב, עם מגים וטילי RPG, מרססים ויורים ופוצעים, וכיתות הכוננות הקטנות בחלק מהקיבוצים היו צריכים להילחם איתם בעצמם, ואחד מהמקרים זו בעצם חדירה לתוך תחנת המשטרה בגדרות. הרגע מנסים להשתלט על כל החדירות האלה, לוודא שחס וחלילה אין חטופים. הנה, תראו את התמונה הזאת של חוליות של מחבלים שנוסעות כאן בתוך שטח ישראל. אירוע באמת קשה, מתגלגל. אנחנו כן יודעים להגיד שיש... אני חושב שהמילה אירוע קשה היא מילה קטנה במקרה הזה. אנחנו במלחמה, הופתענו בצורה מוחלטת, ועכשיו מתמודדים עם זה. אין לנו חשמל בבתים. מהרגע שזה התחיל הפיצוץ הראשון, יש המון שמועות, גם דיווחים על פצועים שאי אפשר להגיע אליהם. אני אעלה לממד, תכף הקו שלי יתנתק. אביבה, תשמרי על הבטריה שיש לך, אולי תצטרכי אותה לדברים יותר חשובים. גלנט אישר לפני זמן קצר גיוס מילואים מרחב לאור מתקפת הפתע על שטח ישראל. אנחנו ממש ממש בתופת. אנחנו כבר סכונים בתוך הממד, ובאם באו אלינו כאילו לשבת כל הילדים והנכדות, ואנחנו פה רוצים לדעת שהצבא אכן נמצא פה. כמובן, אם היינו יכולים לבוא ולעזור ולחבק, אבל הצבא צריך להגיע. בעצם האשן הזה זה אזור קיבוץ כפר עזה. תקשיב, אני לא זוכר תמונות כאלה, ארז, בתוך יישובים בישראל. ממש, ממש, הפתעה גמורה. העיניים שלך אתם מחבלים? כן, כן, ראיתי... החוליה הייתה על רכב? החוליה שזיהית? כן, על שני רכבים. כן. מה שאנחנו... תקפת הטרור אנו מעדכנים בצער ובכאב גדול, כי ראש המועצה האזורית, אופיר ליבשטיין, נהרג בחילופי אש עם מחבלים. אופיר נהרג כשיצא להגן על היישוב בעת התקפת מחבלים. רגע, תעזור לנו להבין מה שאנחנו רואים עכשיו, זה עיתונאי עזתי שמדווח מהעוטף, זה עיתונאי עזתי, קוראים לו מוסנה נג'אר, הוא נכנס לתוך אחד מיישובי העוטף. האמת שזה נראה ככה. כן, זה לחלוטין נראה ככה. הנה, נכנסו לבית של דודים שלי, לבני דודים הקטנים שלי. ההודעה הזאת מתושבת אחד היישובים סמוכי הגדר. והלב נשבר. כן, ואנשים בעצם זועקים לעזרה ולא מקבלים. אזרחי ישראל, אנחנו במלחמה, לא במבצע, לא בסבבים, במלחמה. הנחיתי קודם כל לטהר את היישובים מהמחבלים שחדרו פנימה. הפעולה הזאת מתבצעת בשעות הללו. אני והבת שלי כאן מהבוקר בממד, ללא אוכל, ללא מים, בקיבוץ סופה. אנחנו ממש מבקשים עזרה, באמת עזרה, שמישהו ישלח מישהו עזרה. התושבים פה נלחמים עם הנשק האישי שלהם. אני לא יודעת אם הצבא נמצא כאן. יש לנו מלא... רגע, יש לנו מלא פיצוצים, מלא יריות. המחבלים דופקים לנו בדלתות. אחת הילדות שהיא חיילת פצועה בראש קשה, אי אפשר לחלץ אותה כי אין כוחות שיכולות להגיע לשטח. מנסים בכל הכוח האפשרי, ואנחנו לא מצליחים לעשות זאת. היעד הראשון שלנו הוא קודם כל לתאר את השטח מכוחות האויב שחדרו פנימה, ולהשיב את הביטחון והשקט ליישובים שהותקפו. ערו רגע אחד איתנו, יאיר גולן, שלום, מה אתה הולך לעשות פה? היא באה מפקדת מחוז הדרום של פיקוד העורף, הייתה שם לחימה ולחימה קשה, יש שם מספר מחבלים הרוגים, לצערי זה גם עלה בקורבנות שלנו. כרגע מחכה לבן שלי שיגיע, התחילו היריות בתוך המסיבה, ואז הוא לקח את המכונית וכמה חבר'ה עלו למכונית שלו והתחילו לרות, באיזשהו שלב היו מחבלים באמצע הכביש, בחיים לא היה דבר כזה, מה אין במחסום הרס טנקים? אין על הגבול טנקים שיעצרו? את המחבלים, הם באו, פרצו את הגדר, פרצו את הגדר ונכנסים 20 ג'יפים שלהם, נכנסים לתוך ישראל. איפה כל האפאצ'י שקנינו? איפה כל המסוקים?
איפה אדון ביבי? נכון. הוא עוד נרגש. המשטרה הזאת בסדרות, ואנחנו שומעים את קולות הירי ממש ברקע הזה עכשיו. אנחנו מחזירים אליכם את השידור כדי לתפוס מחסה, כי הירי כאן נתחדש. כן, בהחלט, בהחלט. אנחנו נמצאים מול הקריה בתל אביב. כרגע נבדק דיווח ראשוני מאוד על נפילה לא רחוק מאיתנו כאן. אנחנו שמענו הדי פיצוצים חזקים מאוד. אגב, הנה, יש כאן עכשיו עוד אזעקה, אז ברשותך, טלי. אנחנו נעזוב עכשיו את נפילות בתל אביב ופגיעות ישירות בתל אביב וראשון לציון. אנחנו יודעים גם על נפגעים, שני פצועים קשה כתוצאה מהמתח הכבד האחרון לעבר ישראל. כרגע מאמצים נרחבים להשיג שליטה על כל היישובים כאן בעוטף. הערכת המוצא היא שעדיין יש מחבלים בשטח. חבר שנחטף לרצועה הבוקר, עכשיו קיבלתי את ההודעה. חבר שהיה במסיבת טבע, הגשה נוראית מאוד, הוא אבא לשלושה ילדים, כל מי שמכיר אותו יודע, קוראים לו חנני אמר מאשקלון. הגשה מפחידה מאוד להיות עם ילדה בת שנתיים וחצי ולרוץ איתה לממד. אנחנו עוברים אל היממה הבאה עם המספר הזה שמתעדכן בדקות הללו, שלפחות 300, לפחות 300 בני אדם, 300 ישראלים, נרצחו היום במתקפה של חמאס על ישראל. צועדים ברחובות אופקים. אני לא כל כך מצליח להקל את המראות. המשטרה משתלטת על תחנת המשטרה שנכבשה על ידי המחבלים בעצם כבר אתמול בבוקר, ומודיעה על שליטה מלאה על האירוע. 10 מחבלים חוסלו.